טוב, אז שלום לכולם. יש לנו הזדמנות השנה אחת לעסוק בענייני חנוכה במסגרת השיעור הכללי, וננסה להכניס אתכם אל הנקודה של השיעור הכללי של השנה מתוך דברים שנאמרו בשנה שעברה קצת. חלק ודאי זוכרים, חלק לא היו פה, אז אני אנסה לצייר את הציור הכללי של הדברים, ומתוך זה ניכנס לתוך הסוגיה שלמדתם היום. בשנה שעברה, בשנתיים שעברו, עסקנו ביחס שבין נר חנוכה לבין המזוזה. דיברנו על הגמרא שאמרה ונר חנוכה מצווה להניחה בפתח הסמוך אל הטפח, בטפח הסמוך לפתח. שואלת הגמרא, ואיך מה נחלה? מביאה הגמרא מחלוקת בין האמוראים מימין ומשמאל. אומרת הגמרא, והלכתה משמאל כדי שתהיה חנוכיה משמאל ומזוזה מימין. ושאלנו, האם הסיבה שהנר צריך לשהות בשמאל זה כדי שהנר יהיה בשמאל, או כדי ש יהיה גם מזוזה מימין, כי לכאורה מזוזה לא מפריעה לחנוכיה, אפשר היה לשים את שניהם בבת אחת באותו מקום. וביארנו שבעצם כל הנקודה בעצם זה שבאמת יהיה נר משמאל ומזוזה מימין, כיוון שאנחנו פונים אל הימין, המזוזה עניינה לפנות לימין הנכנס, והחנוכיה לימין היוצא. והסברנו את היסוד הזה של חנוכיה מול מזוזה. דיברנו על היסוד הזה של שער, של פתח, שזה המקום של הגבול בין רשות היחיד לרשות הרבים. מישהו זוכר את הדברים, או שצריך להאריך בהם יותר? הדברים שלי מובנים, תודה. או ש אני רואה ש טוב, אז אני, ברשותכם, יש פה נשמע להם חדש, אז זה בסדר גמור. יש בעולם רשות הרבים ורשות היחיד, זה כולם מכירים, אבל המושגים הללו הם מושגים מעבר למושגים הטכניים, יש בהם יסוד רוחני עמוק. רשות הרבים היא המקום שעל פי פנימיות התורה, זה המקום שהסתרא אחרא שולטת בו, הרבים שולט בהם, הפיזור שולט בהם. רשות היחיד זה יחידו של עולם, ואכן בהלכה רשות היחיד עולה עד לרקיע, רשות הרבים עד 10 טפחים. כלומר, רשות היחיד כולה שייכת לשמיים, רשות הרבים כולה שייכת לארץ. תודה. והנקודה הזאת היא עקרונית. ראינו אותה בפרשה הקודמת, במחלוקת, בדוסיח המוזר שבין יעקב לאסב, אחי, יש לי רב או יש לי קול? זה לא מחלוקת בהצהרת און למי יש יותר כסף. זה לא שאסב אומר יש לי הרבה ויעקב אומר יש לי קצת. יש ציור כזה שזה נראה כאילו יעקב הצדיק המסתפק במועט, אומר לא, אני לא צריך הרבה, אני מסתפק במועט. לא זה השיח. יש לי רב מול יש לי קול זה משהו אחר לגמרי. עשיו הרשע הוא איש השדה, איש המדבר, איש רשות הרבים. יש לי רב, הכוונה יש לי ריבוי שהוא פיזור של כוחות, הוא פיזור הנפש, תודה רבה, הוא פיזור הנפש של הדברים. שאלנו בשנה שעברה, אנחנו נגיד בעזרת השם שבוע הבא בתפילת על הניסים, שהיוונים פעלו להשכיחם תורתך. שאלנו, איך משכיחים תורה? איך אפשר להשכיח תורה? מה, נותנים פטיש 5 קילו על הראש? איך משכיחים תורה? תשובה מאוד פשוטה. מסיחים את הדעת לדברים אחרים. היסח הדעת גורם שכחה. יוון, הם לא נלחמים בתורה. הם פשוט שולחים אותך למקומות אחרים. מפזרים את הדעת ואת הנפש למקומות אחרים. זה נקרא להשכיחם תורתך. יש לי רב, זאת אומרת שיש לי הרבה הרבה דברים, אבל אין שום חוט מחבר ביניהם, אין שום קשר בין הדברים.
יעקב אבינו אומר, יש לי קול. קול זה מילה שרומזת על ספירת מלכות. יש לי את כל מה שיש לך, אבל אצלי זה לא מפוזר. אצלי זה קשור לנקודה אחת של הקדוש ברוך הוא, אחדות הבורא יתברך. המזוזה, ראינו את זה בשנה שעברה, אומר הרמב״ם, בסוף הלכות מזוזה, שאדם צריך להיזהר במצווה הזאת, כי כשאדם נכנס הביתה הוא פוגע, זה הלשון של הרמב״ם, בייחוד קדושת השם, זה מאיר אותו משנתו ומשגיונותיו. המזוזה באה להגיד לבן אדם, לפני שהוא נכנס מרשות הרבים לרשות היחיד, כי אמרתי, המזוזה היא לימין הנכנס. תמיד היא לימין הנכנס. המזוזה באה להגיד לבן אדם, תעצור לפני שאתה נכנס לרשות היחיד, ליחידו של עולם, תאסוף את כל הרשות הרבים שלך, את כל הפיזור נפש שלך, את כל המציאות המבולבלת שלך, ותבין שהכל השם אחד ושמו אחד, ודרך זה תיכנס לבית, שזה רשות היחיד שיולד לרקיע. זה המזוזה כל השנה כולה. בחנוכה מתחדש בעולם ימין היוצא. לימין היוצא יש חנוכיה. החנוכיה עניינה ההופעה מרשות היחיד לרשות הרבים. אם כל השנה המזוזה היא העבודה של רשות הרבים שנכנסת לרשות היחיד, בחנוכה זה ההופעה של רשות היחיד שנכנסת לרשות הרבים, שיוצאת לרשות הרבים. בשביל זה צריך חנוכיה. היא מופיעה בימין של היוצא. וזאת העבודה של החנוכיה. ולכן החנוכיה נמצאת בשמאל, היא לא בשמאל. היא בימין של היוצא. זה נר חנוכה מימין, נר חנוכה משמאל, ומזוזה בימין. השנה התחדש לי שכל מה שאמרתי עכשיו, ביחס שבין מזוזה לחנוכיה, יכול להיות כולו בתוך החנוכיה. ולזה כיוונתי במקורות. בואו נראה ביחד את המקורות. קודם כל, גמרא מפורשת, מפורסמת, מהי חנוכה דתנו רבנן, בקפה בכסלו יום דחנוכה תמן יעינו, דול מספד באון ודתנות באון, שכשנכנסו יוונים להיכל, תימו כל השמנים שבהיכל, כשהובם הלכו בבך שמונה ולצחום, בדקו ולא מצאו לפחת של שמן שהמונח בחותמו של כהן גדול, ולא היה בו אלא להדליק יום אחד. נעשה בו נס והדליקו ממנו שמונה ימים, לשנה אחרת קבעו ועשהו מימים טובים בהלל והודעה. וביקשתי לכם לשים לב לרשי, כשרשי כותב מפורש, מה זה עשהו מימים טובים בהלל והודעה? לא שאסורים במלאכה, שלא נקבעו אלא לקרות הלל ולומר על ניסים והודעה. כלומר רשי מפרש את המילים בהלל והודעה, אמירת הלל ואמירת על הניסים. צודק? ודאי שכן. שאלתי אתכם האם אפשר להסביר אחרת את המילים האלה בהלל והודעה. חוץ ממה שרשי מסביר. כלומר, קבעו את הימים הללו להלל והודעה, מה אנחנו היינו, בלי רשי, מה אנחנו היינו אומרים, מה הביטוי המעשי של הלל והודעה? אסורים מלאכה, ואנחנו יודעים בחנוכה שזה לא נכון. זאת אומרת, מה אנחנו מכירים בחנוכה? שהיה אומר לנו, הלל והודעה, ימלא רשי. בפשטות, מה יש בחנוכה? מה הדבר הכי פשוט בחנוכה? מנורה, נרות חנוכה. זה לא מופיע פה, נכון? כתוב שנעשה נס, הדליקו שמונה ימים. לשנה אחרת, הוא באים בימים טובים ולילה, מה הייתי מצפה? שהלל והודעה יהיה? הביטוי של נרות חנוכה. אכן, בראשונים, תוספות רית ועוד, מופיע שהביטוי בהלל והודעה פה זה לא על הניסים והלל, אלא נרות חנוכה. עד כדי כך, תאמינו לי, שהחתם סופר בתשובה ביורה דעה הרש למד ג' כותב שדלקת נר חנוכה היא דין דאורייתא. זה חתם סופר שצריך להכיר אותו. רוב יושבי בית המדרש לא מכירים אותו. חתם סופר מחדש חידוש מופלג מאוד. מה חתם סופר? נרות חנוכה זה דין דאורייתא. זה דין דאורייתא, איך זה דין דאורייתא?
כל הגמרא שאומרת, אשר קישלת וציוונו, להדליק לחנוכה ואחד ציוונו, מילות אסור, זה, תלמדו את זה בעזרת השם בשיעורים. אז מה התפלפלות אם זה דין דאורייתא? אלא אומר, חתם סופר, מן התורה אדם צריך לקבוע ימים טובים על ניסים. איך מציינים את זה? זה רבנן חידשו. בחנוכה רבנן חידשו שמדליקים נרות. בפורים מה רבנן חידשו? שקוראים מגילה. אבל אומר החתם סופר, אם אדם עובר את כל שמונת הימים ולא ידליק נרות, הוא עבר על דרבנן? או על דאורייתא? אומר אתה מספר, הוא עבר על דאורייתא. צורת קיום המצווה מן התורה של הלל והודעה בחנוכה, רבנן קבעו שתהיה בחנוכיה. אבל אם אתה לא מדליק חנוכיה, אתה לא עברת על דרבנן. אתה עברת על דאורייתא. כלומר, אפשר להסתכל על הלל והודעה הזה, לא כמו שרשי אומר, אלא בהלל והודעה הכוונה היא שאחרי שנעשה נס והדליקו מנורה במקדש 8 ימים, חז"ל קבעו הלל והודעה מה? הדלקת נרות חנוכה. ויש לזה משמעות, תכף נגיע לשם. המקום מספר 3, גם כן גמרא מפורסמת, תנור הבא, זאת אומרת, נרחנו כנראה שביתו, המהדרין, המהדרין מן המהדרין וכו', וכולם שואלים שאלה מאוד פשוטה, תמיד זה טוב להיעדר במצוות. לא מצאנו בגמרא, כמעט לא מצאנו יותר מדויק, שיש דין הידור שמופיע בצורה כזאת, שזה חלק מהצורת המצווה. אין מצווה בפסח לאכול כזית מצה, והמהדרין אוכלים כזית וחצי, והמהדרין והמהדרין שתי כזיתות. לא מצאנו דבר כזה. למה בחנוכה זה ממש בגוף המצווה? נר איש וביתו, מהדרין, מהדרין ולמהדרין. מה מיוחד בחנוכה שיש דין כזה שנקרא מהדרין? זה שאלתי אתכם. מה עניתם לעצמכם? חג האמונה והביטחון. אוקיי. זה מידות שהן מעל הטבע. אני חשבתי שחג האמונה זה המימונה. אוקיי, טוב, נו. ואז בגלל שהן כאילו מעל הטבע ושאין להם סוף, אז אפשר גם להיעדר עד רמה מסוימת. אתה אומר, אפשר להוסיף. אז אפשר מהדרין, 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 כאילו עד לסוף. אבל עדיין יש מהדרין, מהדרין. אני שומע מה שאתה אומר, זה דרשה טובה מאוד. בבית, תגיד אותה בין הסופגניות, זה הולך. מה עוד? כן. תסביר. תאומה הותרה בציבור, ובכל זאת החשמונאים אמרו וחיפשו שם ספציפי שיהיה להם מנורה. עכשיו עצם זה שהם יתרו, אנחנו נזכר לזה מהדרין כחלק מהמצווה הזאת. יפה, מי אומר את זה? קראתי את זה אצל הרב דרוקמן. טוב, אז אומר את זה ארוך השולחן בסימן תפריש עין, אורח חיים יפה מאוד. אני אגיד את הדברים, אולי לא שמעו. כיוון שגוף הנס הזה, הוא לא היה מוכרח, כיוון שההלכה אומרת שתאומה הותרה בציבור, זאת אומרת שבמקדש לא עובדים בתאומה, אבל אם רוב הציבור הוא בתאומה, מותר לעבוד גם במקדש, וחשמונאים לא היו צריכים לעשות את כל הבלגן הזה של למצוא שמן זית בחותמו של כהן גדול וכו' וכו', היו יכולים לקחת שמן טמא, כי תאומה הותרה בציבור, אז כיוון שהם טרחו להדר, אז כל הגוף של המצווה הזאת היא בהידורים. יפה, זה ארוך השולחן בתף רשעים. כן, מי עוד? יש לו עוד איזה רעיון. טוב, יש מספיק רעיונות כאלה. לכל יום מימי חנוכה תמצאו תשובה אחרת, זה בסדר גמור. אבל אנחנו רוצים אולי בעזרת מה שאני הולך להגיד היום, לתת טעם נוסף לנקודה הזאת גם. שאלה נוספת יפה מאוד ככה שהאחרונים שואלים. הבאתי לכם את זה בשני כיוונים, בשפת אמת, גם בית הלוי, על סוגיה ידועה, גם העברנו עליה כמה פעמים, כמה שנים בישיבה, צריך פעם, די פעם לחזור על הדברים, כי יש פה פרצופים שמתחדשים, נשמות שמתחדשות, וכדאי שגם אם ישמעו את הסוגיה, דין אח סיני בנר חנוכה. דין אח סיני בנר חנוכה, אמר רב ששת, במקום מספר 4, אח סיני חי בנר חנוכה, אמר רב זרע, נראה שכי אבינה, בירב, משתתפנה, בפריטי, בעד היושפיזה, כן,
אחסנאי, אורח גם חייב בנר חנוכה, והשאלה הפשוטה היא כן, מה השאלה הפשוטה? על ההלכה הזאת היא אורח חייב בנר חנוכה? מה הווה מן השאלו? כן, תראו, אחסנאי חייב בתפילין, כאילו מה הווה מן השאלו? אז זה כבר סוגיה נפלאה מאוד, שמבארת הרבה מאוד לזאת בנר חנוכה, בהגדרת המצווה, ומזה יש כל מיני פוסקים, האם אדם חייב להדליק נר חנוכה כשהוא בספינה, האם אדם חייב להדליק נר חנוכה כשהוא נמצא ברכבת, האם הומלס חייב בנר חנוכה, כל מיני שאלות יפות מאוד שמבארות את דיני חנוכה, לא זאת הנקודה. אבל שואלים האחרונים, שאלה טובה. אמר רב זיירה, הייתי משתתף בפריטי, ואחר כך, אחרי שהתחתנתי, אמרתי לא צריכים כי מדליקים עליי בביתי. של הבית הלוי, של השפת אמת, ירד מקום מספר 5, ככה זה כתבדיתי, אמר רב זיירה, צריכיון, וחבי זיירה לא היה מן המאדרין, מן המאדרין. לפניכן אמרת שהמאדרין, מן המאדרין, כל אחד מדליק. מה אומר לנו רב זיירה? תראו, כשהייתי צעיר רווק, הייתי נותן שקל, משתתף בפריט. אחרי שהתרתנתי, אמרתי, ברוך שפטרנו, אשתי מדליקה בבית שלי, אני לא צריך יותר להדליק נר חנוכה. מה עם מאדרין מן המאדרין? כל אחד צריך להדליק. מאדרין מן המאדרין, כל אחד צריך להדליק. מה מפורשת? מאדרין למאדרין. רבותיי, זה מחלוקת תוספות והראשונים האחרים, ספרדים אשכנזים. בפשטות, מי ששואל את זה, זה אשכנזים. ואת הלוי, ולשפת אמת, הם שואלים מהצד האשכנזי של המילה. ספרדים כבר... מה? נו, זה עוד ראייה שהאשכנזים משתלמים. מצד אשתו זה פשוט, מצד אשתו אשתו מגופה, זה פשוט סמוך עליך, כמו שאומרים שמורה. כן, כן. אני אומר, תראו, ברור שיש תשובות לשאלה הזאת, כן. זה לא שאלה, יש תשובות לשאלה. איך שלא תסתכלו על זה. אבל... השאלה עצמה היא מעניינת, כי אחרי שנענה את התשובה, אז גם זה ייפטר. עדיין, אני אומר, השאלה צריכה להישאר, וזו שאלת האחרונים, בסדר? מה פתאום רב זיירה מסתפק בזה שאשתו מדליקה לה בביתו ולא מדליק מהדרין מן המאדרין? זה נשאר. לפי מה ששפת אמת אומר, שבהתחלה הוא הסתפק אם צריך אחסנאי לו, ופה עכשיו שהוא אשתו מדליקה, בוודאות הוא לא צריך, ולא משהו לא עושה את זה. כן, בסדר. עכשיו הוא בוודאות הוא לא צריך. אז אני אומר, זה... ננסה לנו תשובה אחרת לשאלה הזאת. בשביל לענות על השאלות האלה, אני רוצה שנראה מקום מספר 7, ללמוד את לשון הזהב של הרמב״ם. לי זה היה חידוש השנה. אולי לכם זה לא, יהיה חידוש, אבל לי זה היה חידוש. בואו נקרא את הדברים לאט לאט, כי פתאום מתעוררת פה שאלה חזקה מאוד על הרמב״ם. אומר הרמב״ם מקום מספר 7, פרק ג' הלכה ג'. מפני זה התקינו חכמים שבאותו הדור שיהיו שמונת הימים האלו שתחילתן מליל 25 בכסלב ימי שמחה והלל ומדליקים בהן הנרות בערב על פתחי הבתים בכל לילה ולילה משמונת הלילות להראות ולגלות הנס. וימים אלו הם הנקראים חנוכה והם אסורים בהספד ותענית כימי הפורים. והדלקת הנרות בהן מצווה מדברי סופרים כקריאת המגילה. יש הרבה מה לעיין, אבל אני רוצה רק לעורר תשומת לב לדבר אחד. משפט השני בתוך דברי הרמב״ם, שחכמים קבעו את הימים האלה, ומה עושים בהם? מדליקים בהם נרות חנוכה? יופי. מוסיף הרמב״ם עוד. הימים האלה נקראים חנוכה. אני הייתי עושה את זה בהתחלה, אבל, וחשוב הסדר פה, והם אסורים בהספד ותענית, שכוח. והדלקת הנרות בהם מצווה מדברי סופרים כקריאת המגילה. זה המקום של המשפט הזה? זה בכלל משפט שצריך להגיד אותו? הרמב"ם פה חוזר עוד פעם על הדלקת נרות חנוכה, למה? מה היה חסר? בואו אני אקריא לכם, אני אכתוב לכם את הרמב״ם אחרת. מפני זה התקינו חיים שבאותו הדור שיהיו שמונת הימים האלו שתחילתן מליל 15 ו-20 ימי שמחה והלל, והם הנקראים חנוכה. בסדר?
העליתי את המשפט ללמעלה. ומדליקים במנהרות בערב על פתחי הבתים, בכל לילה ולילה בשמונת הנהרות הלילות הללו, להראות ולגלות הנס, והם מצווה מדברי ספרים כקריאת המגילה. לא יותר מסודר. לא יותר ברור. תראו את הרמב״ם, איך הוא סרבל את הדברים. לא מתאים לרמב״ם. מה הרמב״ם רוצה להגיד לנו, שהוא ככה כתב מסורבל, מתחיל, לא קורא את השם חנוכה, נזכר בסוף להגיד את דברי סופרים, חוזר עוד פעם על הדלקת נרות, תשימו לב, זה ממש זועק. כשקוראים את הרמב״ם זה ממש זועק. זה כלל בלימוד. אם אתה יכול לכתוב יותר טוב מהרמב״ם, הרמב״ם כתב מסובך בכוונה. כי הרמב״ם הוא אומן הסדר, הוא אומן הדיוק, הוא לא מייתר שום דבר. אני עכשיו סידרתי לכם את הרמב״ם, קיצרתי שתי שורות, ועשיתי סדר. למה זה ככה מבולגן? חייבים להגיד שלפי הרמב״ם, ותכף אני אוכיח את זה ברמב״ם, בקיום מעשה הדלקת נר חנוכה, אני עושה שתי פעולות, או צווי דינים. שני גדרים יש במעשה הדלקת נר חנוכה. הראשון, כמו שאומר לנו הרמב״ם בסוף, קיום דברי סופרים להדליק נר בחנוכה. זה קיום תקנה של חכמים להדליק נר בחנוכה. למה? כובע. לא משנה כרגע. זה מעשה מצווה. קיום מעשה מצווה. ויש צד שני שאותו הרמב״ם אומר בהתחלה, במשפט הראשון, זה מעשה של פרסום נס. שני דברים שונים. לכן הרמב״ם מחלק אותם. בהתחלה הוא אומר, מדליקים בהם הנירות בערב על פתחי הבתים, בכל לילה ולילה. וזה אומר הרמב״ם, הוא לא אומר שזה דברי סופרים. למה הוא לא אומר שזה דברי סופרים? כי אני חוזר לחתם סופר שאומר שזה דין קיום דאורייתא. בהמשך יש קיום מצווה מדברי סופרים, שזה הדלקת נר בחנוכה. ואני תכף יוכיח לכם, כי אני אומר שיש שני דינים בדבר אחד, מה אני צריך לעשות? כדי להוכיח שזה נכון, מה אני צריך לעשות? מה? מה? רגע. זה לא קשה, תכף אני אסביר הכל. אני רק... כשאני אומר שיש דבר בדבר שני דינים, איך אני מוכיח שזה נכון? אם אני מוכיח שיש קיום עצמי לכל אחד מהם בנפרד. זאת אומרת, אם יכול, יש מצב שיש קיום לנר חנוכה בלי פרסום הנס? מתי? מה? בתוך ביתו, בשעת הסכנה. זה קיום נר חנוכה בלי קיום פרסום הנס. באמת, בטוחים? זה כי אתם משוחדים, כי השולחן ערוך כותב את זה. ברמב״ם זה לא כתוב. תראו איזה יופי. מקום מספר 8, תראו, כשמשווים את זה לשולחן ערוך, זה מאוד בולט. אומר הרמב״ם במקום מספר 8, ממי הסכנה מניח אדם נר חנוכה בתוך ביתו בפנים, ואפילו הניחו על שולחנות היום. תראי, מה זה המילים האלה? לא, זה לא הגמרא. כן, אבל לא כתוב בגמרא, ואפילו, ברמב"ם משמע, בשעת הסכנה תניח בתוך הבית, אפילו על השולחן. מה זה אפילו על השולחן? מה זה? מניח בתוך הבית, מה אכפת לי? ואני שם את זה בפינה, בצד, על הטלוויזיה, חס ושלום. בספרייה, בויטרינה, על השולחנו. מה זה? ואפילו על השולחנו. להפוקי, מה זה? מה הרמב"ם בא לחדד? זה מילים מיותרות פה. בשעת הסכנה מניח אדם נר חנוכה בתוך ביתו. או בשעת הסכנה, מניחה על שולחנו, ודיו, זה לשון הגמרא, נכון? הרמב״ם אומר, בתוך הבית, אפילו על השולחן. למה? מה זה בא? לחזק את הדעה שאם הנרות של שבת, שצריך לעשות הפרדה, להפוך, בדיוק, מה שאתה אומר, הפוך. כי אם אתה משווה על שולחן ערוך במקום מספר 10, שולחן ערוך,
הוא אומר את זה, הרמב״ם לא אומר את זה. אומר השולחן אור וצבא, אני חובה תפר הזמר פתח וכו' וכו'. שורה האחרונה, שתי שורות מהסוף, מקום מספר 10. מכל מקום יזהרו שלא להדליק, המקום של מדליקים הנרות כל השנה, כי אז לא יהיה היכר כלל. ואף כי אין היכר רק לבני הבית, מכל מקום היכר קצת מהבית. מה אומר השולחן ערוך? אף על פי שאני מניח על השולחן בתוך הבית, והיה מקום להגיד שזמה מה, אז אין פרסום הנס, אני חייב לדאוג שיהיה פרסום הנס, ויהיה היכר זה לחנוכה, ולכן אל תניח את זה במקום הרגיל. אומר הרמב״ם, לא. תשים איפה שאתה רוצה, אפילו על השולחן, הכל בדיעבד, אבל... הכל בסדר, בדיעבד, אבל הרמב״ם אין בעיה. כשברגע זה בתוך הבית, זה יכול להיות ליד נרות שבת. למה? כי אומר הרמב״ם, לא צריך, כשאין, כשיש סכנה, לא צריך פרסום הנס. אומר הרמב״ם, בשעת הסכנה, צריך פרסום הנס קצת, אבל חייבים פרסום הנס. בלי פרסום הנס זה לא נרות חנוכה. אומר הרמב״ם, אם זה שעת סכנה ולא שעה פרסום הנס, עדיין מה נשאר לי? קיום מצוות עשה מדברי סופרים של להדליק נר חנוכה. וזה מספיק לי, אני לא צריך פרסום הנס בתוך הבית. לכן הרמב״ם מדגיש, מכניסה נר חנוכה בתוך ביתו, אפילו על שולחנו. כלומר, גם שלא יהיה בכלל פרסום הנס. לשולחן או לרמה זה לא מספיק. הרמה דורש שיהיה גם פרסום הנס, קצת פרסום הנס. משהו פרסום הנס. נניח, אני אומר משהו עכשיו קצת מחודש, כן? אדם מגיע הביתה, באחד בלילה לא קיים נר חנוכה, אף אחד לא קיים אצלו בבית וכו', לא... הוא צריך לקיים נר חנוכה, על החי, שצריך להיות לפחות מישהו מבני הבית ער כדי שהוא יוכל לברך, נכון? ואם אף אחד לא ער? בלי ברכה. לפי הרמב"ם פה יוצא שמה? אם הדין הוא בתוך הבית, שוב, בשעת הסכנה, אם אין צד של פרסום נס, אפשר גם לברך. כלומר, מה הרווחתי פה? הרווחתי להוכיח שבנר חנוכה יש שני פנים, שני דינים, שמתקיימים כל אחד בנפרד. לא, אי אפשר הפוך. אי אפשר הפוך כי... אפשר הפוך. אפשר הפוך. החתם סופר אומר שאם אדם לא הדליק נרות חנוכה, אבל עשה קיום אחר לפרסום הנס, מסתובב ברחובות עם סופגניה על הראש ושר סביבון לסביבון, אז הוא לא יצא ידי חובת דברי סופרים של תקנת הדלקת נר חנוכה, אבל יצא ידי חובת הדאורייתא של פרסום הנס של הלב עבודה. מעלה בהודעה. אני תכף ירחיב בזה. תכף אני אדגיש את זה כי זה יפתור לנו עוד כמה בעיות. אני רוצה... זה עיקר העניין, לכן חשוב שאנשים יבינו את זה. לפי הרמב״ם יוצא ברור שכשהאדם מדליק נר חנוכה, הוא מקיים שני עניינים נפרדים. אחד, קיום מצוות עשה מדברי סופרים, תקנה להדליק נר בחנוכה. והשני לפרסם את הנס, וזה לא אותו דבר. עכשיו ישאל השואל, מאיפה הבאת את זה? מה זה קשור? מה פתאום, מה עשית עכשיו שני דברים? והדלקת נר חנוכה, עד היום הדלקתי נר אחד. מה עכשיו אני אעשה נר כזה גדול? כל הכוונות צריך נר גדול. מה? מה פתאום המצאת עכשיו דין? מאיפה הבאת את זה? נו, אז מה התשובה? תשובה פשוטה מאוד, רבותיי, באמת בנר חנוכה יש שני עניינים. אחד, זה פרסום נס מעשה חנוכה. כן? מהי חנוכה, תנו רבנן וכו' וכו'. והשני, מהו? מה אנחנו עוד מציינים בחנוכה? נו, רמב"ן, ריש בעלותך, נו, פשוטים, דברים פשוטים. מה? הדלקת נרות זה, אני אומר, זה בגלל החג, בגלל הניצחון, בגלל כל מה שאנחנו בעל הניסים. מה עוד יש בחנוכה? לא, זה כבר דרשות.
פשוט, פשוט, רבותיי. מה? זה חל המנורה, חנוכת המשכן. פח השמן זה כל הדברים של הלניסים. יש בחנוכה ביטוי למעשה המנורה. הרמב"ן כותב בריש בעלותך, נכון? שבעלותך הנרות, שאומר שאהרון הכהן התקנה, אמר לו הקדוש ברוך הוא שחייך שלך גדולה משלהם, שאתה מדליק ומטיף את הנרות, שואל הרמב"ן, מה זה עוזר? המקדש נחרב, אומר הרמב"ן, מה שקיבל אהרון הכהן זה מה? זה זה שנר חנוכה ממשיך את המנורה. לכן אנחנו אומרים בילל, בילל הניסים, הדליקו נרות בחצרות קודשך. את המנורה מדליקים בחצר? או בהיכל? מה? מנורת המקדש מדליקים בהיכל או בחצר? באחד. אז מה זה הדליקו נרות בחצרות קודשך? חנוכיות. המשך של המנורה של האחד, זה החנוכיה. אז עכשיו אתם רואים יופי, ואתם מסכימים איתי, שמדליקים נר חנוכה מקיימים שני דברים. פרסום הנס של הנס חנוכה, והמשך של המנורת המקדש. ממילא אם יש שני עניינים שמתקיימים, גם יכול להיות שני עניינים ודינים. אחד כנגד פרסום הנס, ואחד, מעשה ההדלקה של מנורת המקדש. אז ברור שאפשר גם להגיד שיש פה שני צדי דינים במעשה ההדלקה. לפי זה יבואר גם הנושא של מהדרים מן המהדרים. שאלנו, מה העניין? שיש הידור בתוך הידור בתוך הידור. השאלה הזאת היא נכונה רק אם אני תופס כצד אחד של מעשה ההדלקה שהוא המשך של המקדש, נכון? המשך של המקדש, אז הפוך מהידור. המקדש זה מאוד מדויק, לא יוסיף, לא נגרע. אבל אם אני מבין שמעשה ההדלקה נר חנוכה אני מקיים גם מה? את פרסום הנס. אז כל נקודת פרסום הנס עוברת דווקא דרך הריבוי והשינוי. אני אוכל לך את זה ברמב״ם. תסתכלו במקום מספר 9. מצוות נר חנוכה, אומר הרמב״ם, מצווה חביבה יד מאוד. תסכימו איתי שזה לא מילים רגילות ברמב״ם. או בספר הלכה באופן כללי. חלק ציונים, תראה, זה מצווה חמודה. מצווה חביבה, כאילו. יש מצווה לא חביבה, אתם מבינים? זה בעיה, זה ציונים עכשיו. לא ראינו מצוות תפילין, מצווה חביבה מאוד. מצווה דחמה, מצווה חביבה. חמודה כזאת, צביטה בלחי, מה זה הדברים האלה? מצווה חביבה. וצריך אדם להיזהר בה, זה גם בה. יש מצווה שלא צריך להיזהר בה. כדי להודיע הנס ולהוסיף בשבח האל והודיה לו על הניסים שעשנו. איפה הרמב"ם מביא את זה? להוסיף בשבח האל. אם המצווה הזאת עניינה פרסום והודיה, כל המהות של הודיה ופרסום מהי? התוספת. אם אני מודה לקדוש ברוך הוא כל פעם אותו דבר, תסכימו איתי שכבר זה לא עניין של הודעה. רק מוסיף והולך זה מימד של הודעה. מה זה הודעה? זה מהלב, מהרגש, מהמקום הרגשי המתחדש, המתפעל כל הזמן. תדמיינו לעצמכם שאתם עושים לכם יום הולדת, כן? כל שנה אותה מתנה. קבעו. 30 שנה, ביום שנולדתם, משפחה מתכנסת, מציינים את היום הולדת, ונותנים לך ספר תהילים. אותו דבר, אותה הוצאה זה בכל כל שם. יש לך בבית ובמדף, 30 כאלה. איזה חוויה זאת. זה לא חוויה של הלב, לא של הודיה, זה פרסום הנס. אם אין התחדשות, אין ריבוי, אין עניין, אין בו שום מימד. זה מימד חוקי, זה מימד קצוב. זה אני מבין במצוות שעליהם נאמר, בל תוסיף. כאילו אתה לא מצפים לך, להפך, אוסרים עליך להחליט שהיום אתה
שם על הראש ארבע זוגות תפילין, כי אתה ממש מתרגש, אז אתה שם כזה. זה אסור, זה איסור דורא. כי אין שום פן של פרסום הנס, זה שום פן של הודיה. אבל הודיה, אם זה לא ילך ויתבסף, ילך ויגבר, אז מה עשינו בזה? עכשיו אתם מבינים, חלקכם, מבין, מי שלא מבין, שילמד את זה עכשיו, זה טוב. אדם מתחתן בעזרת השם, ויש לו יום נישואים. כל שנה זה כמו יום זיכרון כזה. הנה עכשיו בחופה. של אביב, יש שם חופה בחוץ, עשו אותה למדרגות יורדות, מבחינה ממעמקים קראתיך השם. תציל אותי מה עשיתי, לא ברור מה חשב האדריכל. כנראה לא יודעת את הגמרא הזאת, אבל... אז כאילו אדם, יש לו עכשיו יום נישואים. רוב האנשים שלא מבינים כלום בזוגיות, בשנה הראשונה קונים משהו גדול, ולאט לאט, ככל שהכרס שלו עולה, המתנה מצטמצמת. משנה לשנה, עד שהוא הביא לה קופסת זיתים, בואי נשכח שעשינו אותה. מה? הודיה אמיתית זה פרסום שגובר והולך. שאתה בשנה הראשונה נותן מתנה אחת, בשנה השנייה אתה נותן יותר גדולה, כי וואו, כבר שנתיים את סובלת אותי, ושנתיים אני... פתאום אני מבין כמה נפלא שהתחתנתי איתך, בשנה שלישית עוד יותר, וכולי וכולי, אז תתחילו בקטן, שלא... אחר כך... כי ברור שבהודיה פחות והולך זה לא עובד, פרסום הנס זה לא עובד בלפחות, אלא רק ב... לכן, כיוון שיש בזה צד של פרסום הנס, זה חייב להיות עם מימדים שמאדרים, מאדרים מן המאדרים. וככה גם פתרנו את השאלה ששאלנו, עוד תשובה לדין מהדרין מן המהדרין, שרואים אותה ברמב"ם שממש מכניס את זה בפנים, של להוסיף בשבח האל. ממש מילים מדויקות, הרמב"ם, אומן המילים המדויקות. ואם כן עם דברנו, אז ממילא, אנחנו יכולים להבין גם את הרמב"ם במקום מספר 7 שאומר, בסוף, ימים אלו הנקראים חנוכה, והם אסורים בהספד ותענית כימי הפורים, והדלקת הנרות בהם מצווה מדברי סופים כעד מגילה. מה הרמב"ם אומר פה עכשיו? שיש צד שנקרא חנוכה, מלשון חנוכת המזבח. ולכן יש שני דינים שקשורים למזבח, למשכן, למקדש. אחד, ימי איסור בהספד ותענית, תסתכלו בדרכי משה בסימן תפריש עין למטה, שכותב שהסיבה שאסור בהספד ותענית בימי חנוכה, זה בגלל שהימים האלה עשו חנוכת המזבח. אז ימים טובים לישראל. זה משהו מפורט בדרכי משה. והדלקת נרות כהמשך של המגילה. יש הדלקת נרות כפרסום הנס, ובהם יש דין ריבוי, ויש הדלקת נרות כחלק מהמשך המזבח. שם לא שייך ריבוי. לכן אתם מבינים למה יש דין של נר איש וביתו. למה יש עניין של להדליק רק נר אחד? כי זה הצד, כשאני מקיים להדליק רק נר אחד כל יום מימות החנוכה, אני מקיים את הצד הזה של המשך המקדש. כשאני מרבה, אז פועל ומתחיל העניין של פרסום הנס. עכשיו נבין את רב ששת. לא נכנס את זה עכשיו, שזה צריך... קבטת. האם אני רוצה עכשיו לדבר על זה, ואז לעבור איתכם על 7 סוגיות שונות כדי להסביר את מחלוקת בית שמאי ותילל, או שנרחם עליכם, ובגלל שיש לכם עוד הרבה טלפונים לעשות היום, אז נעשה משהו יותר קליל. זה היה משהו יותר קליל. מה ששאלנו, הדין האחסנאי, מה, הוא לא רוצה להיות מהדרין מן המהדרין? בוודאי שהוא רוצה להיות עם מהדרין מהדרין, אבל זה לא שייך כשזה לא בתוך הבית שלו. כיוון שהוא לא בבית שלו, אז הוא סומך על אשתו. ולמה? כי כל המימד של פרסום הנס, אני מזכיר לכם, דיברנו על החנוכיה שנמצאת משמאל, מימין ליוצא. היא שייכת למתח שבין הבית לבין החוץ. וכשהאדם הוא בחוץ,
לא מתקיים המתח הזה. אז הוא לא צריך, אין לו את הצד של פרסום הנס המחובר לבית, ולכן כשהוא אכסנאי, הוא לא מדליק נר. כי ממה היא נפשך? הוא לא צריך. בבית שלו יש כבר צורת הבית, יש המשך של המנורה. פרסום הנס לא שייך כי הוא לא צמוד לבית שלו, אז הוא לא צריך להדליק. וכך פתרנו גם את השאלה על ההנהגה של רב זירא. מה שמתחדש פה, מה שפעם שעברה דיברנו על זה שיש מזוזה ויש חנוכיה, זה מעמיס את שני הכוונות האלה בתוך החנוכיה עצמה. יש צד של המקדש, יש צד של פרסום הנס. שני צדדים שהם במובן מסוים משלימים האחד את השני. המקדש, כל עבודתו פנימה. חלוני שקופי אטומי זה חלונות שלא נכנס לבפנים כלום. העבודה היא בפנים, הבית. הדלתות נסגרות. העבודה נעשית בבפנים, כל זר לא יכול להיכנס. המקום הכי קדוש זה המקום הכי סגור. מקום שאף אחד לא יכול להיכנס אליו, חוץ מאדם אחד בזמן מסוים. זו עבודה שכל כולה, עבודת מקדש היא כל כולה בפנים. וזה צד אחד בנר חנוכה, של קיום תקנת חז"ל להדליק נר. הצד השני של פרסום הנס הוא הפוך לגמרי, או משלים. כל כולו פונה החוצה. אין בכלל עניין אחר, כי תחשבו, בחלק מהמקומות שמדליקים ממש מבחוץ, בטפח הסמוך אל הפתח, יש מחלוקת בין בעלי הנגלה למסתר, זה מחלוקת, אבל לפי בעלי הנגלה שמים את זה ממש בכניסה לבית, לפי בעלי הנסתר שמים את זה בתוך הבית, בטפח הסמוך לפתח, מבתוך הבית, בפנים. זה אותו נקודה. יש צד של פרסום הנס, שאופה, לפי עליי נגלה ודאי, אתה עומד בכניסה, אתה מברך, אתה סוגר את הדלת, ובתוך הבית אין חנוכיה. כלומר, פרסום הנס זה מבט החוצה, הצד של החנוכיה מצד המקדש זה מבט פנימה, ומה שדיברנו בפעם הקודמת, שיש את המתח בין המזוזה לחנוכיה, פתאום מתברר שזה בתוך החנוכיה עצמה, שאת שני הצדדים האלה. ולכן לרמב״ם, כששעת הסכנה אין פרסום הנס, אז בכלל אין מימד כזה. אז לא צריך בכלל. לא צריך בכלל להיכר, לא צריך כלום, יש צד קיום עצמי. הרמה חושש גם לצד הזה שיתקיים כל הזמן. באופן הזה אנחנו מבארים את כל השאלות שאלנו. גם דין הרסנאי, וגם הרמב״ם, וגם דין מהדרין מן המהדרין. בעצם ההבנה שיש שני פנים בנר חנוכה עצמו. אחד, קיום התקנה, השני פרסום הנס. ואחד יכול שלא להתקיים, והשני יתקיים, ממילא רואים את שני הצדדים, כיוון שאחד הוא המשך של נר מקדש, והשני הוא הצד של נס המלחמה. ולכן באמת רואים את ההבדל הזה בין התפילה, הזכרת על הניסים, ששם מופיע רק פרסום הנס של המלחמה, לעומת ענייני הגמרא, שזה לא קיים, לא מוזכר הנושא הזה של המלחמה בגמרא, כיוון שזה לא הנקודה. מבליטים כל מקום את הנקודה שלה. שאלות. צד המהדרין מן המהדרין הוא רק בצד פרסום הנס. ופרסום הנס והשבח והודעה לקדוש ברוך הוא מתקיים רק כשיש תוספת מיום ליום ומשנה לשנה לצורך העניין. זה מיום ליום. זאת אומרת, אם אתה מדליק כל יום את אותו דבר, זה קיום תקנה, אבל אין פה שום חוויה של פרסום הנס, של שבח והודעה. פרסום הנס זה שבח והודעה. זה לא לפרסם את הנס במובן הזה של איזה יופי נס על הנס, אלא אני מודה לקדוש ברוך הוא שעשה לנו נס. שבח והודעה מתקיים רק בתוספת. אין מימד של שבח
שאתה לא, אם אתה לא משבח ומוסיף כל הזמן, אז אין פה שבח. זה לא שבח, זה סתם פעולה טכנית. לכן כל המאדרים מן המאדרים הוא רק על הצד הזה. להפך, אני אומר, בנר חן, בנר מקדש, היה מקום שזה יהיה רק נר אחד, או תקנה של שמונה, כאילו, משהו קבוע מאוד, כמו מקדש. לא תוסיפו, לא תגרו ממנו. רק על הצד של הפרסום של השבח, זה כבר מחייב מימד של תוספת ותוספת ותוספת. זה ממש הדברים של הרמב״ם, שאומר שצריך להודיע הנס ולהוסיף בשבח. יש דין להוסיף, מה זה להוסיף? כל יום להוסיף עוד משהו, עוד נר, עוד עניין. כי אחרי יותר לזה מימד, אין איזה שוב, זה... עכשיו שאתה אומר כל פעם, אותה תודה. זה... ניסים שאנחנו עושים בעלי ניסים, כל פעם אתה חוזר את זה. למה אנחנו משנים אז? כי בעל ניסים זה, כי בעל ניסים זה נוסח התפילה הלא משנה, אבל הפעולה... זה ההודעה, בתכלית, זה מה שאומרים גם... לפי רש"י, אתה לבד. רש"י, אתה צודק ברש"י. לא ברמב״ם, לא בשולחן ערוך, לא מה שהסבר. ברש"י כן. לכן אמרתי שלפי הרמב״ם, לפי חלק מהראשונים, מה שכתוב בעל והודעה זה תקנת נר חנוכה. שם השייך באמת התוספת, כי זה, כל עניינה זה תוספת. אין שאלות יותר? יישר כוח. רק רגע. מה אמרתי רואה, ירחים קצת על העניין של הלב והודעה? כל העניין של הלב והודעה, זה דין דאורייתא להודות ולהלל. גם ברמב"ם, שאומר, נקראים חנוכה. הדלקת נרות הם מדברי סופרים. כשאני מסתכל על נר חנוכה, הספד ותענית, והדלקת נרות, אמרנו הספד ותענית זה דין המשך של המקדש, אז זה תקנת חכמים. לכן אומר זה מדברי סופרים. בצד הזה, בסוף של הרמב״ם, כשהוא מדבר על נר חנוכה מצד תקנת חכמים להדליק נר, הוא מדגיש דברי סופרים. אבל פה לא כתוב. בפני זה התקינו חכמים של אותו שמונת ימים אלו, שיהיו שמחה והלל. עכשיו כתוב, מדליקים בה מנרות. אני רוצה להגיד, אני מבין שזה קצת להעמיס בתוך הרמב״ם, שמדליקים נרות לא הולך על מפני זה התקינו חכמים. התקינו חכמים שיהיו שמונה ימים. מדליקים בהם נרות. זה כבר דין פרסום הנס, זה כבר דין דאורייתא. כן. מי אמר שלא? שיעור אחר בפני עצמו, משנה במסכת ראש השנה. ארבעה פרקים משלוחים יוצאים, וכסלו, פני החנוכה. שאל עצמך איך הגיע חנוכה, לפני שהיה חורבן הבית. עבוד הזרה, המסכת הזה זרה, דף ג' כן. אין לך זרה לזה, אבל אני רוצה להוכיח פה איזה פלפול, שלמאן דאמר שמצוות אינן צריכות כוונה, אבל גם אברהם מביא. שבמצוות דרבנן אין צריכות כוונה, בחנוכה מצוות צריכות כוונה. כי אומנם זה מצוות דרבנן, זה תקנה דרבנן, אבל כיוון שכל עניינה זה הלל והודעה, ניתן תודה, אין דין לתת תודה בלי כוונה, זה לא שאלה. על זה רק נסיים בסיפור, כמו שאלת, אז נספר סיפור ונסיים בזה. שלום זמן נוירבך פעם, ראו אותו מברך ברכת המזון, מסיים נודה לך, מתחיל ועל הכל, חוזר נודה לך. אז חשבו שאולי יהיו ככה. בלבל, זדקן. אחר כך הברכה שאלו אותו, כבוד הרב, למה חזרת, אני אודה לך? הוא אמר, לא כיוונתי. אי אפשר להגיד תודה בלי כוונה. אז חזרתי, אני אודה לך. אז אני רוצה להגיד שאומנם מצוות אין צריך כוונה, אבל להודות ולהלל צריך כוונה. לכן, בנר חנוכה, בלי כוונה לא יצא. למה זה נקרא להודות? אם יש מצווה להודות ולהלל, למה זה נקרא להדר? הצורה שבה אני מודה ומהלל, הצורה היא בלהיעדר ולהוסיף. אחרת זה לא להודות אולי, זה סתם להגיד מילים. נכון, ראית שעם ישראל באמת קיבל את זה. אין אף אחד בעם ישראל, חוץ מאנשים שאין להם, שכל ימי שמונת ימי החנוכה מדליקים נר אחד. נר אחד, ביום הראשון, נר אחד ביום השני. אין אף מנהג כזה. אפילו לא אצל העדות שזה, יכולו למצוא הזדמנות לחסוך. זה לא עובד. כולם,
לפי, או לפי המנהג הזה, או לפי המנהג הזה. ראיתי שאלה, בראשונים, הרי מה שהספרדים נוהגים, האשכנזים צריכים לנהוג וההפך. זאת אומרת שהספרדים, אחד מדליק, אגב, זה שהוא בפני עצמו, הראינו לדעת ברמב״ם שלא ככה צריך לנהוג, אבל לא משנה. יוצא שהאשכנזים היו נוהגים רחובי ספרד, שכל אחד מבני הבית מדליק, ומוסיף והולך, והספרדים, אחד מבני הבית מדליק בשביל כולם, אבל מוסיף והולך. וכולם שואלים, למה זה כאילו, המסורת היא בדרך כלל הפוכה. התשובה היא, בחשבון מה, כאילו ביכולת לחסוך, אבל למה אף אחד לא מדליק נר אחד? אתה יוצא את החובה, כל אחד. כל יום, ביום השלישי, גם מדליק נר אחד. עם ישראל הבין בחושו הנבואי, שאין דבר כזה להודות אולי להם בלי להוסיף. זה לא רלוונטי. חזקים וברוכים, בהצלחה לכולם.